כשאנחנו חווים פחד, מתלווה לכך גם עוררות גופנית. כדי להתמודד עם הפחד ועם העוררות הגופנית, אנחנו יכולים לתרגל תרגילי נשימה מאוד פשוטים. תרגילי הנשימה שעוזרים לנו הם נשימות שבהם אנחנו שואפים, מכניסים את האוויר מהאף, ונושפים, מוציאים את האוויר מהפה. ביוגה, תרגילי הנשימה האלה נקראים נשימות אוג'אי. אוג'אי, מהשורש הסנסקריטי ג'איה, שהפירוש שלו זה ניצחון במשמעות של עוצמה פנימית. אלו הן נשימות שעוזרות לנו להתמודד עם מתח, מאמץ וכאב. יש תרגילים מאוד פשוטים שאפשר לתרגל עם הילדים, והם עוזרים גם לנו, המבוגרים. אז התרגיל הכי אינטואיטיבי, אני חושבת, להריח פרח, לחבות נר. להריח פרח, לחבות נר. להריח פרח, לחבות נר. אנחנו יכולים להשמיע צלילים. כאשר אנחנו נדרשים לשמור על שקט, הצליל שנשמיע הוא צליל של, כמו שאנחנו רוצים להוציא עדים לנקות את המשקפיים, או משהו כזה. וכשאנחנו לא נדרשים לשמור על שקט, אפשר להשמיע צלילים. אה, אי, אה, או, או. אנחנו יכולים, לפני שאנחנו מתחילים לתרגל, לבקש מהילד להניח את היד על הלב, להרגיש את קצב דפיקות הלב, לתרגל את התרגילים, ואז שוב להניח את היד על הלב, ולראות שקצב הלב ירד. ולתווך לילד שיש לו דרך לעזור לעצמו. ואז אנחנו מחזירים גם את תחושת השליטה ותחושת המסוגלות. יש ביכולת שלי להרגיע את עצמי. אני יכול להשפיע על המציאות הפנימית, על הרגשות שלי ועל המציאות החיצונית, דרך זה שאני נרגע ומצליח לתפקד יותר טוב. אפשר לעזר בנשימות האלה בתוך היום-יום ברגעים של מתח. אחרי שרצים למרחב מוגן, אפשר להתיישב, אחרי שראינו שהכל בסדר, אפשר לתרגל ביחד. אפשר גם לתרגל תרגיל שנקרא תרגיל הבלון. עד שהבלון מתפוצץ, ואפשר להוסיף לתרגיל הבלון תרגיל דמיון. לנשוף לתוך הבלון את כל מה שלא נעים לנו, רגשות, מחשבות, תחושות. כשהבלון מתפוצץ, הרגשה חדשה חוזרת אל הלב. שנדע ימים טובים ושקטים.